היום זה פעם ראשונה שניסיתי לנסוע בקורקינט בתוך העיר. מבחינת נסיעה כיף, מבחינת לנסוע בכביש מטורף. זה מפחיד, זה מסוכן, ולא נראה לי שאני אמשיך, למרות שבקיץ זה כיף. אם יש שביל מהבית לעבודה או מהבית לסופר וזה, זה פצצה. בכביש אני לא הייתי נוסע. לפחות בקורקינט שלא מגיע למהירות של 35-40, כי זה כבר מסכן את הרוכב קורקינט. אינוקים, חברה ממש טובה. הקורקינט הזה מגיע ל-25 קמ"ש מקסימום. זה הילוכים, 2-1, מקסימום 3. זה קילומטראז'. המהירות כמובן, גז, ברקס, זה קדמי, זה אחורי. ככה זה עובד, לוחץ פה, זה נסגר. בגדול עדיף עם ברקס אחורי לעצור, אפשר גם בו זמנית, גם קדמי ואחורי. אפשר לשנות את הגובה, והוא מתקפל כמובן. אתם רואים? יש אורות, זה ברקס, קדימה, מנעול. של אינוקים, הוא איכותי, די איכותי. עכשיו אני נוסע בקורקינט, נוסע לאט, תוך ראשון, פארק בגין. אתם לא מכירים. כמובן, יכול להיות שזה הפתרון זמני למישהו. נסיעות קצרות. אם יש שביל אופניים, לנסוע ברגוע, להגיע לכל מקום, בלי פקקים, בלי כלום.